הרב יורם הברג, אתה יודע מה סיפר? שהיה איזה בחור, הוא מספר, היה איזה בחור שנכנס אליו עם כיסא גלגלי, אמר לו, רבנו, רבנו, אה? אומר לו, הרב יורם, מה? אומר לו, נשאר לי ימים בודדים לחיות. אומר לו, מה קרה? אומר לו, זה, יש לי ספיקת כליות, אני לא יכול. אי ספיקת כליות. אתם יודעים מה, אתם ראיתם פעם מכונה דיאליזה? ראיתם פעם? מכונה שלמה שמחליפה כל יום 4 שעות אדם. ובגוף הקדוש ברוך הוא יצר יצר מכונה, שתי גושים כאלה, שעושים את זה בגוש קטק, טוק, טיק, טוק, טוק. היום יצרו מכונה שלמה. איך לא להתפעל מהבריאה של הקדוש ברוך הוא, שיש לך בגוף 2 כאלה שעובדים אוטומטית? יש כאלה שזה הלך להם, אז הם צריכים 4 שעות ביום לעשות דיאליזה. כמה, איך לא להגיד תודה, אבא? ראה אותו ככה, אמר לו, מה? אמר לו, אני לא עובד, אין לי אוכל לילדים. הרופא אמר שאם תוך כאן לא ימצאו לי תורם, הלך עליי. הילדים שלי שם מתורמים, אשתי אלמנה. אמר לו, אל תבכה, אני מבטיח לך שאני אעשה הכל כדי לעזור לך. לקח דף ועט, כתב את שמו, כתב את הסיטואציה שלו, הלך, אמר שם למישהו, תדפיס לי את זה ותתלה בכל הבתי כנסיות שלנו בארץ. שמי שיכול לעזור לבן אדם שיש לו בעיה בכליות, ספיקת כליות וצריך תרומה, והתרומה היא בסך ככה וככה וככה, מי שיכול לעזור, אני מבטיח לו שיראה חיים של נחת ואושר. אתם יודעים איזה עשיר הגיע לרב יורם אברג'ל? הגיע עשיר או לא, מוטי? הגיע עשיר? אתה אומר, הגיע. חיינו שהגיע איזה עשיר לרב יורם, הגיע. נירוש, אתה אומר שהגיע עשיר? אסף, הגיע איזה עשיר לרב אברג'ל? לא הגיע עשיר, לא הגיע עשיר, אסף. אחרי שבוע נכנס לרב אברג'ל אברך, אומר לו הרב, אומר לו, כן, תלמיד אהוב שלי. אומר לו במעטפה, מה שיש כאן זה של הבחור עם האי ספיקת כליות. אומר לו, אברכון אהוב שלי, אברך שלי. איזה, אתה יודע כמה צריך שם? זה 150,000! אמר לו, זה מה שיש כאן, 150 צ'ק מזומן. אומר לו, אתה מרוויח פה 2,500 בגג! אמר לו, כן, 2,500 פה, אשתי מרוויחה 4, 6.5, הורים שלי קצת עוזרים, אני חי באהבה, ברוחניות, אשתי לא מבקשת כלום, אני לא צריך שום דבר, אני ואשתי אוהבים אחד את השני, אנחנו צריכים רק אחד את השני, לא צריכים יותר מזה כלום, כל התוספות סתם, כל המוסיף גורע רבנו. האמת, ב8 שנים של נישואים אני אספתי את 150,000 האלה ככה טיפין, טיפין, טיפין. אומר לו, מוסי, תקנה בית! אומר לו, אבל הרב, התייעצתי עם אשתי בלילה אתמול, לפני ששחררנו את הצ'ק. ואני אמרתי לאשתי משהו, אמרתי לאשתי, אני כבר שבוע בוכה, חושב להגיד, לא להגיד, איך תקבלי? יש בחור, הולך להשאיר 5-6 ילדים יתומים, אישה, אלמנה, סקן. התחילה לבכות, אז אמרתי, אני אמשיך, וסיפרתי לה שהוא צריך 150 תרומה. ואמרה לי, ואמרתי לה, יוסף, אם אבא שלך או אבא שלי היו צריכים, היינו מוותרים על הסכום הזה לקניית בית? אמרה לי, ברור. אמרתי, אז לא עדיף שנוותר לקניית בית ונמשיך לחיות בשכירות, רק שיהיה אבא לילדים ובא לאישה שימשיך לחיות, לא עדיף. אומר רבנו, ישר אשתי אמרה, אם יש לך יותר, תיתן, תן. תן, לא צריך. אומר, 150 פה זה מה שאספתי, לקניית דירה יום אחד בימי, אולי אני ככה אקנה. האברך הזה לפני כמה שבועות מספר בקבל עם ועדה. אומר, רבותיי, אני אותו אחד שהרב יורם סיפר עליו, לא באתי להתגאות שזה אני, רק באתי להגיד לכם שאני כבר לקראת בית שני. אבל לא זה, אני חיתנתי את הבנים שלי עם בנות צדיקות מדרשיית תאומות, והבנים שלי ניסו כולם לבנות תלמידי חכמים, צדיקות אשת חיל אמיתיות. המתנה שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא זה לא הבתים שקניתי, זה הבתים שבניתי בזכות המצווה. זה הבית שלו שהשארתי, והבתים שזכיתי לבנות לילדים שלי בזכות זה. קדוש ברוך הוא לא נשאר בעולם. הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, תציל אותנו מרוע הגזרה. הבן איש חי כותב, אדם שמשאיר לעצמו זה אדם שאוהב את עצמו. אדם שנותן לאחרים זה אדם שמת על עצמו. כי ברגע שנתת, אתה עשית הכי טוב למענך. אל תפחדו לתת. אם בועז שרבי יודע לשיר את השיר הזה, מי כמוכם, עם ישראל הקדוש, צריך לדעת, לדקלם את זה, לתת את הנשמה ואת הלב. כשאדם בא לבית החולים לרופא, והרופא רוצה לבדוק אותו,
אומר לו, יש לי כאבים בחזה, דוקטור, כואב לי בלב! דבר ראשון שהוא אומר לו, אבא שמיה, אומר לו, תושיט לי את היד שלך. אני אבדוק את היד. מה שהיד שלך תראה, ככה הלב שלך יראה. מה שיש לך ביד, יש לך בלב. אם היד שלך רחבה, הלב שלך רחב. אם היד שלך נותנת לאנשים חיים, אתה תחיה. תצדקה, תציל ממוות.